בעזרת השם נמשיך את הסיפור שאנחנו לומדים, מעשה משיבת הקפצנים, ועכשיו אנחנו הגענו למעשה, לסיפור של הקפצן הראשון שנקרא הקפצן העיוור. בקצרה נזכיר את הסיפור, כמו שדיברנו על זה בעבר, שהסיפורי מעשיות שסיפר רבנו זה משלים ורמזים לעניינים מאוד מאוד עמוקים, וכל מילה, כל משפט, כל נושא בסיפור מרמז על הרבה מאוד סודות, חוכמות ודרכים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. ובתוך הסיפור יש את הבן והבת שהלכו לאיבוד ביער וגדלו והתחתנו, ועכשיו אנחנו בחתונה שלהם. והבן והבת הם מרמזים על כלל נשמות ישראל. כל אחד מאיתנו זה בעצם הבן והבת. לכן מה שעובר על הבן והבת זה בעצם עובר על כל אחד מאיתנו. בדרכו המיוחדת, ככה רבנו מלמד אותנו לדברים על עצמנו. והבן והבת עכשיו בחתונה, אחרי שעבר עליהם הרבה מאוד, הם נאבדו, הם היו קטנים ביער, ואז באו הקפצנים, כל פעם קפצן אחר, ונתן להם לחם לאכול. ואחר כך הקפצנים הלכו, השאירו אותם ביער, ועכשיו שבחתונה, ביום הראשון של החתונה הם היו מאוד שמחים, כולם היו בשמחה מאוד גדולה, ותכף ומיד, בתוך שהיו שמחים ומתגעגעים מאוד, עד שהם היו בוכים והיו אומרים, איך מביאים לכאן את הקפצן העיוור הראשון שנתן לנו לחם שהיינו קטנים ביער? ובתוך שהיו מתגעגעים מאוד אחרי הקפצן, ענה ואמר, הנני, הנה באתי אצלכם על החתונה, ואני נותן לכם מתנה. שתהיו זקנים כמוני, שפגשתי אתכם בפעם הראשונה ביער, ברכתי אתכם שתהיו זקנים כמוני. עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה, במתנה גמורה שתהיו זקנים. וצריך לשים לב, אני יודעת השם, עוד מעט אנחנו קצת נסביר, אבל הוא מדגיש, הקפצן מדגיש, כשפגשתי אתכם ביער והייתם קטנים, ברכתי אתכם, אבל עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה, זה עניין אחר. ואז הוא אומר להם, ואתם סבורים שאני עיוור, אבל באמת אין אני עיוור כלל, רק שכל זמן העולם אינו עולה אצלי כערף עין, ועל כן נדמה שהוא כעיוור, כי אין לו שום הסתכלות כלל על העולם. זה בלשון של רבי נתן בליקוטי הלכות, אז רבי נתן אומר את זה בלשון הזאת, אין לו חיזוי בעי אלמה, אין לו ראייה בעולם הזה. אבל על כן אתם חושבים שאני עיוור, אבל באמת אני לא עיוור כלל, נהפוך הוא, יש לי ראייה מאוד מאוד גדולה, מאוד גבוהה. ואני גם, עכשיו אומר להם עוד דבר, אומר להם, ואני זקן מאוד, ועדיין אני תינוק, ועוד לא התחלתי לחיות כלל, ואף על פי כן אני זקן מאוד, ולא אני בעצמי אומר זאת, רק שיש לי הסכמה על כל זה מהנשר הגדול, ואספר לכם את המעשה של הנשר הגדול. אז הקפצן אומר להם, מוזר מה שהוא אומר להם, הוא אומר להם, אני זקן מאוד, ובהמשך אנחנו נראה שהוא הכי זקן, אז הוא, על כל פנים כרגע הוא זקן מאוד, הוא אומר להם, ותוך כדי דיבור הוא אומר להם, ובאמת אני גם צעיר מאוד, אני תינוק, ולא רק זה, עוד לא התחלתי לחיות כלל, סותר את עצמו בתוך כדי דיבור שלוש פעמים, זקן מאוד, תינוק, עוד לא התחלתי לחיות כלל, כל זה התחלת הדברים שאמר להם הקפצן העיוור, ועכשיו הוא הולך לספר להם את הסיפור שלו. אבל קצת נתבונן קצת בדברים. הדבר ראשון, קצת הזכרנו, דיברנו על זה בעבר, שהקפצנים מרמזים על צדיקים מאוד גדולים שעוזרים לעם ישראל לחזור בתשובה ולמצוא את הדרך שלנו, שנוכל למצוא את הדרך שלנו בכל מה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו. קשה שאדם עובר עליו הרבה דברים, אז קשה לו למצוא את הדרך האמיתית. מה התפקיד שלנו? מה אנחנו באמת צריכים לעשות פה בעולם כדי להגיע לתכלית ולתיקון? אז יש בלבול גדול מאוד. הצדיקים עוזרים לנו בזה. זה התפקיד של הצדיקים, לעזור לנו בדבר הזה. ורבנו מלמד אותנו שברגע שאדם מתגעגע, אדם יש לו רצונות, יש לו כיסופים פנימיים, אם זה לצדיקים, אם זה לאמת, אם זה לתורה, אם זה לקדושה, מיד הקדוש ברוך הוא עוזר לו. צריך לדעת כלל גדול מאוד. בכל מקום, בכל מצב שאנחנו נמצאים, ברגע שאנחנו מתעוררים ברצון, מיד כבר יש סייעתא דשמיא.
לא בהכרח תמיד אנחנו רואים את זה, כי הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו קצת בהסתרה ובהעלמה, אבל אם אדם מתבונן אחורנית, אז יראה כמה פעמים הוא היה בכל מיני בעיות בחיים, ורק היה לו רצונות פנימיים, היה לו ישועה. ועכשיו, הדרך היא שהקדוש ברוך הוא לא מראה לאדם איך הייתה, איך באה ישועה, ואיך זה קשור לרצונות. אבל הצדיקים מגלים לנו, תדעו לכם, שכל הישועות שבאו לאדם, סימן שהיה לו איזו התעוררות של הרצון. הרצונות שלנו זה דבר מאוד מאוד גבוה. יש הספר שהוא היסוד של כל תורת הקבלה. זה נקרא עץ חיים. זה ידוע, כתב את זה הרבנו הארי הקדוש, ולמעשה כמעט כל סודות הקבלה יש בספר הזה. אז הרבנו הארי הקדוש שם כותב איך נברא העולם. בהתחלה, תחילת הספר, איך נברא העולם. אז הוא אומר בלשון הזאת, אומר, כאשר עלה ברצונו של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם, התחיל לפעול, עשה א', ב', ג', ד', וכתוב שם את ההמשך. אז שימו לב, כל תחילת בריאת העולם, באיזה פעולה התחילה? כאשר עלה ברצונו. מכאן לומדים שהרצון הוא שורש כל המציאות של האדם, כל הכוחות של האדם, כל מה שעובר עלינו, זה הכל על פי הרצונות שלנו. לכן רבנו ורבי נתן, בלקוטי הלכות מאוד מחזקים אותנו, שנדע שלפעמים אנחנו במצב שאנחנו אנוסים, לא יכולים לעשות הרבה דברים, מכל מיני סיבות. לפעמים יש לנו ניסיונות, קשיים, הסתרות, לא משנה, כל מיני דברים שעוברים עלינו. אז אנחנו לא יכולים לעשות פעולות. אז אנחנו מהבנתנו ומהטבע שלנו, אז אנחנו מתייאשים. אבל רבנו מגלה לנו מאוד את הנקודה הזאת, אומר, תדע לך, אתה רק תרצה, אתה לא יכול, אז תרצה. תרצה את הטוב, תרצה להתחזק, תרצה שהבעיה תיפטר. הרצון שלך כבר, הוא פועל במקום מאוד מאוד גבוה ונעלם, אבל תדע לך, נמשכים עליך ישועות מכוח הדבר הזה. לכן רבנו אומר את הלשון הזאת, היו מתגעגעים, געגועים, זה רצונות, איך לוקחים לכאן את הקפצן העיוור? ובמיד אמר, הנני, באתי לסכם על החתונה. איך הוא הגיע? הרצונות שלהם משכו אותו. זה הרצונות שפועלים. ועכשיו הוא אומר להם נקודה מאוד עמוקה. אומר להם, הקפצן העיוור, בפעם הראשונה שפגשתי אתכם זה היה ביער. אתם זוכרים, הייתם קטנים. וברכתי אתכם שתהיו כמוני. עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה. יש הבדל בין הפעם הראשונה ובין עכשיו, בין הפעם הזאת. בפעם הראשונה זה היה ברכה, עכשיו זה מתנה. רבנו בדרכו המיוחדת רומז פה רמז מאוד מאוד עמוק. יש בזה רמז מאוד מאוד עמוק לדבר הזה. רבנו אומר, הבן והבת זה אנחנו. עכשיו, בפעם הראשונה שהם פגשו את הקפצן, זה היה התחלת ההתקרבות של הבן והבת אל האמת. כי הצדיק, הקפצנים שזה הצדיקים, הם מאירים לנו ומקרבים אותנו לאמת. אז בפעם הראשונה שהם פגשו את הקפצן, זה נקרא השלבים של התחלת ההתקרבות של האדם אל התורה, אל התשובה, אל אמת, מעשים טובים, לתקן את המידות שלו, נראה את זה קצת בהמשך. פעם הראשונה, אז אומר להם הקפצן, בפעם הראשונה אני יכלתי לתת לכם את ההשגה, האור, ההתקשרות בבחינת ברכה, אחרי שעבר עליכם כל כך הרבה שנים, ובכל השנים האלה התאמצתם והשתדלתם ללכת, עכשיו אני יכול לתת לכם את זה במקום אחר לגמרי. עכשיו זה נקרא מתנה. מה ההבדל בין ברכה לבין מתנה? רבנו אומר שכל התחלת התקרבות של האדם, תודה רבה, תודה. כל התחלת התקרבות של האדם אל התורה, לתשובה, לתיקון המידות, למעשים טובים, בהתחלה זה נקרא גדר של חיצוניות. האדם משנה את דרכיו. האדם, ברוך השם, מתחיל לעשות שינויים, אבל בהתחלה זה רק יכול להיות בבחינה שנקראת חיצונית. כדי לבוא לפנימיות צריך לעבור הרבה זמן, הרבה שלבים, הרבה עבודה. מה ההבדל בין חיצוניות לפנימיות? אדם שמתקרב לאמת, אז פתאום הוא שומע, הוא מתחיל לשמוע. הרי כולנו יודעים שלצערנו הרב, אז בחברה שלנו לא חינכו אותנו למידות טובות, לא חינכו אותנו לבן אדם לחברו, לסבלנות, לרחם על השני, לעזור לשני, לגמול חסד עם השני. לצערנו הרב, החברה שלנו הרבה פעמים, לא רק שלא חינכה אותנו לזה, הרבה פעמים חינכה אותנו עוד הפוך ונהפוך הוא.
אשר ישלטו הגויים הם הבשונאים. זה היה בדיוק הפוך, חינכו אותנו לערכים הפוכים. וכשאדם מתחיל להתקרב לאמת, פתאום הוא רואה, תראה, האור של הצדיקים, התורה, מתחילים לגלות לי בכלל דרכים אחרות לגמרי בחיים. פתאום אני צריך לחשוב אחרת, אני צריך להתנהג אחרת. ואנחנו, מכיוון שאנחנו יהודים, והגמרא אומרת, שלוש מידות יש בעם ישראל. ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. באמת זה המהות הפנימית שלנו. המהות הפנימית של כל יהודי זה ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. רק חינכו אותנו וגדלנו במציאות הפוכה. עכשיו האדם מתחיל להתקרב לזה. מיד הנשמה היהודית מרגישה את הטוב שיש בזה, את היופי שיש בזה, וכל יהודי באמת מיד רוצה להתחבר לזה. מיד רוצים להתחבר אל המקום הזה של מידות טובות, של סבלנות, של לעשות חסד עם השני, לא להקפיד על השני, לא לריב עם השני. הוא עשה איזה תנועה, יש אנשים, השני עשה איזה תנועה שלא נראית לי, או לא מצא חן בעיניי, אז והוא רק מחפר עוון מה שעכשיו יכול להיות. אבל באמת המהות הפנימית שלנו זה בדיוק הפוך מזה. זה בדיוק להפוך ולהבין את השני, האם אפשר לעזור לו, לחזק אותו, לתמוך בו וכן הלאה. זה המהות של עם ישראל. למה אנחנו הבנים של אברהם אבינו? אברהם אבינו זה השורש הראשון של עם ישראל, זה מידת החסד. מה זה מידת החסד? הוא היה מרכבה למידת החסד, כולו חסדים, רק לתת לשני. זה מושרש בתוכנו המידות הטובות. אבל רבנו אומר, כשאדם מתחיל להתקרב, ברוך השם, אדם נסע לאומן, מתחיל קצת ללמוד תורה, מתחיל להתחזק, צריך לדעת שאנחנו באמת מתחילים להתחבר, אבל זה עדיין לא התחברות שלמה, והיא עדיין לא מושבת אצלנו בלב בשלמות ובפנימיות. זה מה שרבנו מרמז פה, אומר, בפעם הראשונה שפגשתי אתכם, אומר להם הקפצן, שהוא זה הצדיק, ברכתי אתכם, נתתי לכם את התחלת הדרך. התחלתם לקנות את המידות הטובות. אבל הוא אומר להם, אבל תדעו לכם, עכשיו, אחרי שנים שעברתם מה שעברתם, וצעקתם הרבה לקדוש ברוך הוא, ועבר לכם ניסיונות, ועמדתם בכל הדרכים האלה, אמר להם הקפצן, אומר להם הקפצן, עכשיו אתם יכולים לקנות את זה בשלמות. לקנות את כל המידות הטובות בין אדם לחברו, עכשיו אפשר לקנות את זה בשלמות. אבל צריך לדעת שבאמת לתקן את המידות, אין לך דבר יותר קשה מזה. אז חז"ל אומרים, יש כל מיני מעשים של גבורה בעולם. יש כל מיני גיבורים בעולם. ואיזה גיבור האמיתי והגדול ביותר, זה זה שיכול להיכנס למלחמת המידות. זה הכוונה של המשנה, זהו הגיבור הכובש את יצרו. יצרו זה כעס, זה הקפדות, זה כבוד, זה גאווה, זה הרדיפה אחרי תאוות העולם הזה. אז כל זה, לקנות את הדברים האלה בשלמות, צריך לדעת, זה לוקח הרבה זמן. זה לוקח שנים, שאדם לא ייפול בדעתו, שהוא רואה שכל כך הרבה ניסיונות מתעוררים עליו, אם זה פתאום יש לו מידות לא טובות, ואם פתאום נופל את תאוות העולם הזה. אז צריך לדעת שלא ליפול בדעתנו. מדוע? כי באמת זאת הדרך, שזה ייקח הרבה זמן וזה ייקח הרבה שנים. אין קיצורי דרכים בזה. פעם הרב שלום ארוש אמר לי, שרבנו בדיבורים האלה גילה לנו, שבאמת אין כזה דבר שנקרא קורס אדמו"רים מזורז. כולנו היינו רוצים שיהיה איזה קורס, 7-8 חודשים, מוכנים להתאמץ, אבל שנצא מהקורס הזה אדמו"רים. מה הכוונה אדמו"רים? זהו, אנחנו מתוקנים. הכל טוב, הכל בסדר, אנחנו במידות הכי טובות. אז הרב שלום אמר לי פעם, רבנו מלמד אותנו, אין כזה דבר בעולם. זה, אין כזה דבר. צריך לדעת, לתקן מידה אחת, זה לוקח הרבה, הרבה, הרבה שנים. סיפר לי איזה יהודי, שלפני כמה חודשים, הוא היה אצלי, אמר לי, תראה, הוא היה אדם מאוד מאוד לא פשוט, לפני שהוא חזר בתשובה. מה הכוונה לא פשוט? אז פעם פגשתי איזה מישהו, אמר לי, תגיד, אתה לומד עם פלוני? אמרתי לו, כן. שאני לא ידעתי מזה, פשוט יהודי יקר, חכם, נעים ללמוד איתו. אמר לי, אתה יודע מי זה פלוני? אמרתי לו, כן, יהודי, אתה, ברוך השם, רוצה להתחזק, לומד. אמר לי, זה תדע לך, ככה אמר לי. אמר לי, לא היה מישהו בעולם התחתון שלא פחד ממנו. כולל כולם, אמר לי. זה היה הכי הכי מסוכן. אבל ברוך השם, חזר בתשובה ומתחזק. הוא בא אליי, לפני כמה חודשים הוא סיפר לי כזה סיפור, הוא אומר לי, תשמע, אני נוסע ברכב, מישהו חתך אותי ועשה לי איזה תנועה, אומר, אני עצרתי את הרכב, ירדתי אליו, אומר, אני
רואה, עכשיו אני הולך, לעזור ליהודי הזה להגיע לתיקון הנצחי שלו. זה על זה שהוא עשה לי. אבל ברוך השם, הוא זכה להתבודד, זכה להיות אצל רבנו. הוא אומר, איך ברגע אחד, הוא אומר, בשנייה אחת, פתאום חזרתי לכל המציאות שלי. הוא אומר, אני נבלתי. הוא אומר, אני נבלתי, אני, אם הקדוש ברוך הוא לא היה עוזר לי בדרך אליו להיזכר בזה, מה אני הולך לעשות? בגלל שיהודי חתך אותי, צפצף לי, צעק עליי, אמר לי כמה, שיבח אותי בקו השבחי בדרך, אז עכשיו אני הולך כבר להרוג אותו? הוא אומר, אבל אני ירדתי מהאוטו על דעת זה, שזהו, היהודי הזה הולך לקבל את התיקון הנצחי שלו. אבל ברוך השם, השם הציל אותו בדרך, פתאום הזכיר לו, אמר לו, מה אתה עושה? הוא אומר, חזרתי לאוטו ומהר ברחתי משם. ברחתי מעצמי, הוא אומר, לא ממנו ברחתי. הוא אומר, פחדתי מה אני יכול ללכת לעשות. אז הוא אמר לי, מה, איך זה יכול להיות כזה דבר? אמרתי לו, תדע לך, זה האמת. ככה זה הדרך. הדרך היא שבאמת לצאת מכעס, לצאת מהקפדה, זה לוקח הרבה הרבה מאוד זמן. זה בחינה אחת, להבין מה זה הברכה ומה זה המתנה, שהצדיק מברך. שבהתחלה אנחנו מתחילים להתחבר עם המקום הזה. עם התיקון הזה, אבל זה עדיין לא מושב אצלנו ללב, זה עדיין לא שלם בליבנו. צריך לעבור הרבה, אם זה התחזקות, בכל דבר טוב שאדם יכול לעשות, בלימוד, בתפילה, לתת צדקה, וגם לעמוד הרבה הרבה בניסיונות שעוברים בדרך, כי כך הדרך היא שיעברו על האדם הרבה ניסיונות. מה לעשות בניסיונות? בניסיונות תמיד צריך להשתדל להתנהג בסדר, אבל יותר חשוב, יותר פנימי זה, תמיד לצעוק אל הקדוש ברוך הוא, להגיד, השם, אתה תציל אותי. אתה רואה, הנה, אז זה, עכשיו יש לי פה מצב, אין מציאות שאני לא הולך להקפיד. אין כזה דבר, זהו, זה פה הולך, ברחמים, אני הולך להקפיד ברחמים. אני לא, פעם הייתי יורה בו בתת מקלע, עכשיו אני הולך לראות בו רק באקדח. זה רחמים, זה עלייה בדרגה, מעשה שהיה. יהודי בא אליי ואמר לי, היה איזה מעשה, מישהו פגע בו, זה סיפור אמיתי, הוא ביקש, הוא שאל אותי אם יש איזה היתר לראות בבן אדם באקדח. אז הוא עוד אמר לי, תראה, בגלל שהתחזקתי, אז עכשיו עליתי בדרגה. פעם הייתי יורה בו בתת מקלע בלי לשאול. עכשיו אני שואל ואני רוצה לראות בו באקדח. אז זה הדרך שאדם צריך תמיד לזכור, לצעוק אל השם. תדבר עם השם. אתה מקפיד, אתה כועס, נפלת בתאוות. אל תיבהל. זה יעבור עליך. זה חייב לעבור. אבל מלבד המלחמה שאנחנו צריכים להשתדל להילחם כנגד זה, תמיד צריך לזכור, יש לנו עוד כלי נשק גדול, וזה הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. אתה תדבר עם הקדוש ברוך הוא, תבקש ממנו שירחם עליך, תבקש ממנו שיעזור לך. זה בחינה אחת, מה שהקפצן אמר להם, בהתחלה ברכתי אתכם, עכשיו אני אתן לכם במתנה. יש עוד בחינה, הבחינה השנייה זה נקרא הקשר הפנימי שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא. כי כל יהודי צריך לדעת, בפנימיות שלנו, באמת, האבא הכי טוב שלנו והחבר הכי טוב שלנו, ומי שהכי הרבה עוזר לנו והכי טוב לנו להיות איתו, בקשר, זה הקדוש ברוך הוא. אין לאדם חבר יותר טוב מאשר הקדוש ברוך הוא. זה אבא שלנו, זה אח שלנו, זה החבר שלנו, זה הכל שלנו. מותר לנו להגיד את זה? מותר לנו, למה? מה הקדוש ברוך הוא אומר? אחי ורעי, הקדוש ברוך הוא קורא לנו, אחי ורעי. אז אם הוא קורא לנו, מותר לנו לקרוא לו, לראות את זה ככה. כי באמת, בפנימיות של כל יהודי, צריך לדעת שהמקום הכי טוב, הכי נכון, והכי שבעצם אנחנו משתוקקים אליו, זה להרגיש את החיבור השלם בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכל יהודי, רבנו הארי הקדוש מגלה שלכל יהודי יש רובדים בנשמה. הנשמה זה לא דבר אחד, יש רובדים. זה נקרא, בלשון הקבלה, זה נקרא נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. זה נקרא חמישה חלקים. החלק הפנימי ביותר של האדם היהודי, אנחנו אומרים את זה בברכות השחר. מה אנחנו אומרים? אלוהי, נשמה שנתת בי, תאוריי. אתה בראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי. ואתה משמרה בקרבי. ואתה עתיד לתלה ממני, ואתה עתיד להחזירה בי לעתיד לבוא. אלוהי נשמה שנתת בי. מה זה הנשמה הזאת? הנשמה הזאת זה הפנימיות של הנשמה, זה נקרא חלק אלוק ממעל. לכל יהודי יש נשמה אלוקית בתוכו. יש לו אור אין סוף שנמצא בתוכנו, רק הוא מכוסה בכיסויים, ואנחנו לא תמיד זוכים לראות את זה, אבל צריך לדעת, אם אדם נולד
לאמא יהודיה, אז הוא יהודי, יש לו נשמה אלוקית. זה, אין בזה שום יוצא מן הכלל. והגויים, מי שמתגייר, אז אתה מתגלה למפרע שגם לא היה נשמה אלוקית, כי אחרת הוא לא היה מתגייר. אבל הנשמה האלוקית, שם זה באמת המקום הכי, הכי טוב, והאושר והשמחה והתענוג הכי גדול שיש לאדם, להיות מחובר, עם, להרגיש את האור של הנשמה שלו. זה הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו. אבל הקדוש ברוך הוא רצה ועשה, שאנחנו באים לעולם, יש לנו הרבה מאוד מסכים. לא מכירים את זה בכלל, לא יודעים. נהפוך הוא. לא רק שיש לנו מסכים, עוד הקדוש ברוך הוא, התורה מעידה. ויצר האדם רע מנעוריו. קודם כל נתן לנו הרבה יצרה בתוכנו. שזה כל זה מכסה ומסתיר מאיתנו את הנשמה האלוקית שיש בתוכנו. הקודם דיברנו שההתקרבות זה שאדם מתקן את המידות שלו. זה נקרא בין אדם לחברו. אבל יש עוד רובד שלם שנקרא בין אדם למקום. מה זה בין אדם למקום? בין אדם למקום זה כל התהליך, כל הדרך שאנחנו עוברים לגלות בתוכנו את הנשמה האלוקית. את החיבור הנצחי והאמיתי והעמוק והפנימי שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. וככל שאדם זוכה יותר להתחבר, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שהנשמה האלוקית שבתוכנו יותר ויותר מאירה בנו. כלומר, הצדיקים גדולים זכו שזה כל הזמן יאיר בהם הנשמה הזאת, וזה אפשרי לכל יהודי, זה אפשרי. כל אחד במקום שלו זה אפשרי ההערה של הנשמה הזאת. בהתחלה, הבנו אומר, הקפצן אמר להם, אני בירכתי אתכם. בהתחלה קיבלתם הערה. כל אדם שמתעורר בתשובה, כל אדם שמתחיל לחשוב על המציאות שלו, בוודאי קיבל הערה מהנשמה האלוקית שלו. בהכרח, כי אחרת הוא לא היה מתעורר. אין שום סיבה. אף אדם לא יחשוב לא לחזור בתשובה ולא להתקרב לתורה ולשום דבר אם לא קיבל הערה וניצוץ מהנשמה האלוקית שלו. הקדוש ברוך הוא שלח, הצדיקים עוזרים לנו בזה. האדם מקבל הערה והתנוצצות מהנשמה האלוקית. לפעמים יש מצב שאדם מרגיש כמה חודשים, לפעמים זה גם כמה שנים, אדם מרגיש ביני ובין רבי שמעון בר יוחאי יש כחוט השערה. בכל אופן זה רבי שמעון בר יוחאי, אז הוא טיפ טיפה יותר גדול ממני. אבל בעזרת השם עוד מעט אני כבר אהיה כמו ואולי אפילו יותר. אז האדם מרגיש אור, הוא מרגיש התקרבות, הוא מרגיש קשר והערה מהנשמה מאוד מאוד חזקה. אבל רבנו אומר, אבל תדע לך, זה עדיין לא עשית קניין השלם על הדבר הזה. קיבלת את ההערה הזאת, זה בבחינת ברכה ברכה, משמיים סייעו לך. עכשיו הדרך היא שהקדוש ברוך הוא פתאום מתחיל להסתיר מהאדם את זה. פתאום האדם לא יודע, אתמול בבוקר אדם התפלל, הוא הרגיש שהוא עומד בבית המקדש, בית המקדש הראשון ששלמה המלך בנה, הרגשתי אורות אין סוף אתמול בבוקר. היום בבוקר הוא קם להתפלל, אז הוא לא מבין בכלל מה זה המקום הזה, מה הוא עושה פה בעצם. מישהו שומע אותו, אולי הוא משוגע, אולי הוא השתבש, הוא לא אומר מה זה, מה אני עושה פה בכלל במקום הזה? אני לא יודע מה עבר עליי, אולי יש לי איזה בעיה, אולי אני אלך איזה פסיכולוג, ייתן לי איזה כדור, יחזיר אותי למציאות. אדם, מי אתמול הרגשת שאתה משה רבנו? והיום אתה בכלל לא מבין מה אתה עושה. איך זה יכול להיות? ורואים היום את השינויים האלה במהירות. איך זה קורה הדבר הזה? פשוט, באמת זה מאוד פשוט. הקדוש ברוך הוא הסתיר ממך את האור של הנשמה, זה הכל. ברצונו נתנה לנו, ברצונו לקח. הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא נותן לנו את זה. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא לוקח מאיתנו. למה הוא לוקח מאיתנו? אומר, רבנו מגלה לנו פה נקודה מאוד עמוקה. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד אנחנו על זה. שזה לא יהיה בבחינה מתנת חינם, אלא שאנחנו נזכה לעבוד על הנקודה הזאת. שנזכה לקנות את זה מכוח העבודה שלנו. איך זוכים לקנות את זה? כי באמת זה התכלית. זה התכלית, כל העושר וכל השמחה וכל הנועם הכי הכי גדולים שיש בבריאה ובעולם, זה שאדם זוכה להיות להרגיש את הערת הנשמה. אין, כל התענוגי העולם הזה, זה אפילו לא כגרגיר אפר של, כנגד כל החול שבעולם, אפילו כנגד התענוג הזה. כי זה פי אין סוף יותר מכל תענוגי העולם הזה. כל העושר, כל השמחה שיש בעולם הזה, זה לא גרגיר אפר לעומת כל
כל המציאות הזאת. אבל הקדוש ברוך הוא בוודאי ייתן לנו את זה. בוודאי שהוא ייתן את זה לכל יהודי, לא ידח ממנו לדח, ודאי כולנו נקבל את זה בסופו של דבר. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעבוד על הדבר הזה. איך עובדים על הדבר הזה? מהי העבודה? אומר, רבנו גילה לנו פה יסוד מאוד גדול. אומר, אדם עובד על זה בשעה שאדם נמצא דווקא במציאות של הסתרת פנים, שהקדוש ברוך הוא עכשיו העיר לו אתמול, עכשיו הוא בחושך. עכשיו אדם מרגיש חשיכה. ובזמני הניסיון והחשיכה, אדם לא עוזב את הקדוש ברוך הוא, לא עוזב את האמונה, לא עוזב את הרצונות. ככל שאדם זוכה יותר לעבור את הניסיונות האלה, צריך לדעת, לא מרגישים את זה באותו רגע. באותו רגע שאנחנו עוברים ניסיון של חושך, הסתרת פנים, אנחנו לא מרגישים שעשינו משהו. אנחנו אומרים, ברוך השם, שלא נסענו לתאילנד. זה המצווה שלי הייתה היום. יש יהודים שבכל יום בלילה אומרים, תודה אבא שעזרת לי לא לנסוע לתאילנד. זה מה שאני יכול להגיד לך שעשיתי היום. אולי זה המצוות לא תעשה היחידה שזכיתי היום לעשות. אז אנחנו אומרים, נו, אז מה עשינו? איפה התקדמנו? רבנו אומר, לא, תדע לך. ונהפוך הוא. דווקא בזמנים האלה, שאדם מחזיק מעמד באמונה, בקשר עם הקדוש ברוך הוא, וכל אחד באיזושהי בחינה שהוא נמצא בה. לפעמים זה נקרא להחזיק מעמד, זה לשבת בבית כנסת או בישיבה וללמוד. לפעמים להחזיק מעמד זה לא להתאבד. לפעמים להחזיק מעמד זה נקרא לא לקחת עכשיו את כל הכסף ולנסוע לתאילנד, לאיזשהו מקום ולשכוח שיש עולם. יש כל מיני בחינות בלהחזיק מעמד. אבל העיקר הוא שאדם יודע בפנימיות הלב שלו, אני לא עוזב את הקדוש ברוך הוא, אני מצידי לא עוזב את הקדוש ברוך הוא. ברגע שאני אוכל, אז אני אעשה עוד יותר טוב ועוד יותר יתקרב אליו. אז אומר רבנו, וזה יסוד שמאוד מאוד צריכים לזכור אותו ולחזק את זה בתוכנו. דווקא בזמנים האלה, האדם קונה קניין עמוק ופנימי בקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא. אחר כך, עברת כמה ימים כאלה של חושך. אז איך כתוב במכת חושך? והימש חושך, היה ממשות של חושך. אדם אומר, הלכתי ברחוב והייתי יכול לגוע בחושך, מרוב מה שעבר עליו. אחרי כמה ימים שאדם עובר את זה, פתאום הוא מרגיש כזה מנערה, כזה מקום אחר לגמרי. תדע לך, כל מה שקיבלת וכל מה שאתה קונה, זה דווקא בזכות הימים של החושך. לכן, אמנם, זה לא נעים לעבור את זה, ואף אחד מאיתנו לא רוצה לעבור את הזמנים האלה, את המצבים האלה ואת הקשיים האלה, אבל צריך לדעת, אם עוברים את זה, תדע לך, עכשיו אתה קונה אוצרות. כל שנייה שאתה מחזיק מעמד, אתה קונה אוצרות. לא זרקת את הכיפה בכל הכוח על הרצפה, לא נסעת לאיזשהו מקום, תדע לך, קנית אוצרות. רק מה, אתה לא רואה את זה עכשיו. עוד מעט אתה תראה את זה. זה נקרא הבחינה הזאת שיש תמיד בבחינת שלב ראשון, שזה הקפצן אמר להם, אני מברך אתכם, והשלב השני זה, אני אתן לכם את זה במתנה גמורה. תמיד יש את שני השלבים האלה. ותרב נראה, אולי יש עוד, אבל תמיד יש את שני השלבים האלה. כתוב, הגמרא במסכת שבת אומרת, שעם ישראל במתן תורה, עכשיו יצאנו משבועות, אז אומרת הגמרא, איך היה קבלת התורה? אומרת הגמרא, עם ישראל קיבל את התורה באונס, כפה עליהם אר כגיגית, קדוש ברוך הוא, הכריח אותם לקבל את התורה. אז לא קיבלנו את התורה מאהבה, קיבלנו את התורה מאונס. כך אומרת הגמרא. שואלת הגמרא, מתי קיבלנו את זה באהבה? שעם ישראל היה בסוף גלות בבל, כל הסיפור של מגילת אסתר ומרדכי ואסתר, אומרת הגמרא, אז חזרו וקיבלו את התורה מאהבה. שימו לב מה שהגמרא אומרת לנו. למעשה, לפי מהלך הגמרא, קיבלנו את התורה פעמיים. פעם אחת זה היה במתן תורה. פעם שנייה, זה 1,000 שנים אחרי זה, זה היה בסוף גלות בבל, לפני שחזרו לארץ ישראל ובנו את בית המקדש השני. פעם השנייה זה היה באהבה. לכאורה, יש בזה הרבה קושיות על הדבר הזה, הרבה שאלות על הדבר הזה. אבל מה אנחנו לומדים? שגם אנחנו רואים, גם עם ישראל בכלליות, היה צריך לקבל את התורה פעמיים. פעם אחת זה באמת היה במתן תורה. אבל מכיוון שזה היה הפעם הראשונה שעם ישראל קיבל והתחבר עם התורה, לכן כל ההתחברות הייתה בבחינת חיצוניות. היינו צריכים לעבור 1,000 שנים, שהיה עם ישראל הגיע לארץ, והמלחמות, והמלאכים, דוד המלך, ושלמה המלך בנה את בית המקדש.
האלף שנים עברו, עבר על עם ישראל כל המלחמות, יצאו לגלות בבל, 70 שנה, בסוף גלות בבל, בגלל שעברו אלף שנים כאלה של מלחמות, אחרי כל זה, היוכלו לקבל את התורה פעם שנייה, הפעם זה בקניין יותר שלם. יותר עמוק, יותר פנימי. לכן זה נקרא שקיבלו את התורה מאהבה בפעם השנייה. כמו שאמרנו פה, תמיד צריך להיות שני שלבים. אבל אם נדייק יותר מזה, זה לא שני שלבים, זה שלושה שלבים. כמה בתי מקדש יש לנו? בעזרת השם, שניים כבר היו. צריך את בית המקדש השלישי. לכן צריך באמת שיהיה עוד פעם אחת. אחרי הפעמיים צריך להיות עוד פעם אחת. הפעם השלישית זה באמת הניסיונות הכי גדולים והכי קשים, אבל כשעוברים אותם, אז זוכים כבר לתיקון הנצחי. שאין אחריו, אין אחריו שום כבר, שום פגם, שום קלקול ושום שבירה. מתי יהיה התיקון השלישי? למעשה כל יום היום. עכשיו אנחנו נמצאים בתיקון השלישי. עכשיו זה נקרא עקבת הדמשיכה, לפני הגאולה, אנחנו לא יודעים כמה זמן זה יימשך, אנחנו מקווים, מתפללים, בעזרת השם, שבעזרת השם נגמור את השיעור ונלך לירושלים כבר, ויכול להיות שעכשיו כבר מורידים את בית המקדש, רק עוד לא גילו לנו את זה, אי אפשר לדעת, אנחנו לא יכולים לדעת, אנחנו מאמינים, כל רגע ורגע הוא יכול לבוא, אבל הניסיונות של הדור שלנו, זה נקרא הניסיונות של הבית השלישי, של בית המקדש השלישי. אחרי זה, אחרי הניסיונות האלה, כבר לא יש שום שבירה ושום קלקול. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו. זהו, התבטל כל הניסיונות, כל הרע, כל האיסורים, כל הצער התבטל מן העולם לנצח נצחים. אבל צריך עכשיו את הפעם השלישית הזאת. אז כל זה, זה מה שהקפצן אומר להם. עכשיו הקפצן אומר להם, בהתחלה ברכתי אתכם, עכשיו נתתי לכם את זה במתנה, עכשיו אתם כבר בוגרים יותר, אתם מתחתנים, זה נקרא בגרות, זה נקרא שלב יותר שלם. ועכשיו אתם, עכשיו אני יכול לגלות לכם כבר את התורה, את הסודות של התורה. אני יכול לחבר אתכם עם הקדוש ברוך הוא ועם התורה הרבה יותר בשלמות ובפנימיות. והוא מתחיל לספר להם את הסיפור שלו. והוא אומר להם, אתם סוברים שאני עיוור. אבל באמת אין אני עיוור כלל. רק שכל זמן העולם כולו, אינו עולה אצלי כרף עין, כי אין לי ראייה בזה העולם כלל. ולכן אני נראה בעיניכם כעיוור. צריך להבין קצת מה רבנו אומר פה, כי רבנו אומר פה נקודה מאוד מאוד עמוקה, שהרבה הרבה מסודות התורה עומדים על הדבר הזה. רבנו האר"י הקדוש מגלה לנו סוד בעניין הראייה. אומר רבנו האר"י הקדוש שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם והוא ברא את כוח הראייה, הוא ברא בשתי בחינות את כוח הראייה. כוח הראייה זה לא דבר אחד, זה שני דברים. יש מה שנקרא בקבלה, זה נקרא ראייה עליונה, ויש ראייה תחתונה. ראייה תחתונה זה מה שאנחנו מכירים, זה הראייה כפשוטו, לראות. אדם רואה, אדם מסתכל, רואה ערים יפים, רואה עצים, רואה פרחים, פרפרים, כל זה, זה נקרא, זה ראייה, אבל זה נקרא הראייה התחתונה, לראות את העולם הזה. אבל רבנו האר"י הקדוש גילה לנו, יש עוד ראייה, והיא נקראת ראייה עליונה, לראות דברים רוחניים. יש בכוח, לכל אחד מאיתנו יש את הראייה העליונה, אבל עדיין היא לא התגלתה. היא לא התגלתה לנו, זה נקרא שזה נמצא אצלנו בכוח ולא בפועל, כי לא הוצאנו את זה מן הכוח אל הפועל. אבל הראייה הרוחנית יכולה לראות, יש לה כמה דרגות. א', יכולה להתחיל לראות דברים רוחניים. מתי עם ישראל בכלליות זכה לראייה הזאת, לראות את הראייה הרוחנית, מתי הוא זכה? זה, התורה מספרת לנו את זה, בזמן מתן תורה, הקדוש ברוך הוא פתח את העיניים הרוחניות לכל עם ישראל. לכן, מה כתוב בתורה? וכל העם רואים את הקולות. שימו לב מה כתוב בפסוק. וכל העם רואים את הקולות. הגמרא כבר אומרת, מי רואה קולות? בדרך כלל, איזה קשר יש לנו עם קולות? אנחנו שומעים קולות, אנחנו לא רואים קולות. התורה אומרת, במתן תורה, הקדוש ברוך הוא פתח לנו ראייה, את הראייה הרוחנית, ועם ישראל ראה את מה שלא ניתן להיראות. בראייה התחתונה, אף אחד לא יכול לראות קולות.
קולות אנחנו יכולים לשמוע, אנחנו לא יכולים לראות. אבל בראייה רוחנית אפשר לראות את הקולות. מה הכוונה לראות את הקולות? לראות דברים רוחניים שנמצאים איתנו, שפועלים בעולם. והעיניים שלנו לא רואות את הדברים האלה. אנחנו לא יכולים לראות את זה, לא יכולים להתחבר עם המקום הזה. זה נקרא דבר אחד בראייה העליונה. עוד דבר בראייה העליונה, זה לראות את הקדוש ברוך הוא. כמו שהנביאים היו אומרים, אומר הנביא ישעיהו, והרא את השם יושב על כיסא רם ונישא, רואה את הקדוש ברוך הוא. האם בתקופת בית המקדש השני, היה כהן גדול, רבי ישמעאל. רבי ישמעאל, עשו מזה שיר שנקרא תניה, אז אומר פעם אחת נכנסתי, היה כהן גדול, רבי ישמעאל. אז אומר פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת לפני ולפנים, הכוונה בקודש הקודשים, וראיתי את הקטריקל כשם צבקות יושב על כיסא רם ונישא. את מי הוא ראה? שואלים המפרשים של הגמרא, זה מעשה שמובא בגמרא במסכת ברכות. שואלים המפרשים, את מי הוא ראה? מי זה הקטריקל? יש מישהו שנקרא קטריקל, ראה אותו יושב על כיסא. מי זה? בפשטות, מה הדבר הראשון שהיינו אומרים? מה, את מי הוא ראה? מלאך, מלאך שקוראים לו הקטריקל. זה שואלים, אחד מגדולי מפרשי הגמרא, התוספות. אומרים, אבל זה לא יכול להיות. למה זה לא יכול להיות? אומרים התוספות, כתוב במקום אחר, במקום אחר בגמרא כתוב, וכל אדם לא יהיה באוהל בבואו לשרת בקודש. הכוונה של הפסוק זה, בשעה שהכהן הגדול נכנס להקטיר קטורת בקודש קדשים, כל אדם לא יהיה באוהל. הכוונה לא יהיה בסביבה הזאת. הוא שואל את הגמרא שם על הפסוק הזה, וכל אדם לא יהיה באוהל. שואל את הגמרא, וכל אדם, למה כתוב המילה וכל? תרשום, ואדם לא יהיה באוהל. התורה כל מילה יש לה דיוק. למה כתוב וכל אדם לא יהיה באוהל? תרשום לי, ואדם לא יהיה באוהל. למה צריך לכתוב גם את המילה וכל? אומרת הגמרא, לרבות שגם מלאכים אסור היה להם היה להיות בבית המקדש בשעה שהכהן הגדול יחס לקודש הקודשים. היו מלאכים בבית המקדש, במשך כל השנה היו מלאכים. אז הגמרא אומרת במסכת יומא, אומרת הגמרא, הכהן הגדול יחס לקודש הקודשים, יש כזה גילוי גדול של שכינה ושל קדושה, המלאכים צריכים לצאת מבית המקדש. זה גמרא, הגמרא ככה לומדת. אומרים התוספות, אז את מי ראה ישמעאל כהן גדול? יושב על כיסא רם ונישא. את מי הוא ראה יושב שם? אומרים התוספות, בהכרח ראה את הקדוש ברוך הוא. בהכרח, אף אחד, לא מלאך, לא אדם, לא נברא, אסור לו להיות בקודש הקודשים ביום הכיפורים. אז אם הוא ראה מישהו, אז הוא ראה את הקדוש ברוך הוא. ככה כתוב בגמרא. אז כל זה אנחנו רואים, רואים פה דבר נורא מאוד. ישמעאל כהן גדול, בתקופת בית המקדש השני, מעיד לנו. ודאי שמה שהוא אמר זה אמת. אומר, ראיתי את הקדוש ברוך הוא. ישעיהו הנביא כותב, והרא את השם יושב על כיסא, ועוד ועוד. משה רבנו מדבר פנים אל פנים עם הקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות? איך אדם יכול לראות את הקדוש ברוך הוא? זה נקרא הראייה הרוחנית. הראייה הרוחנית, צריך לדעת, לכל יהודי יש את זה. אין יהודי שאין לו את הראייה הרוחנית הזאת. לכל אחד מאיתנו יש את הראייה הרוחנית. רק מה? זה לא בא עדיין לידי גילוי. זה נמצא בתוכנו בכוח, אבל לא בפועל. כדי להגיע לראייה הרוחנית, לראייה העליונה הזאת, של לראות דברים רוחניים, להבין דברים רוחניים, ולראות את הקדוש ברוך הוא, צריך לתקן את הראייה התחתונה. אי אפשר להגיע לראייה העליונה בלי לתקן את הראייה התחתונה. איפה זה כתוב? פסוק מפורש בתורה. לכן התורה אומרת לנו, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אתם אל תלכו אחרי הראייה התחתונה. אל תמשכו אחריה, אל תסחפו אחרי הראייה התחתונה. מה זה נקרא להימשך אחרי הראייה התחתונה? הקפצן העיוור אומר להם, אין לי חיזוי, אין לי ראייה בזה העולם כלל. מה הכוונה? הוא לא רואה את העולם? הוא לא מבין את העולם? הרי הצדיקים ראו את העולם, והצדיקים הבינו את העולם. אדרבה, הבינו את העולם הזה יותר, הרבה יותר מאיתנו. אז מה הוא מתכוון שהוא אומר, אין לי חיזוי בעיה מכלל, אין לי ראייה בזה העולם. אומר רבנו, הצדיק אומר לנו פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. הצדיקים האלה שתקנו את הראייה התחתונה, אז הם ראו את העולם, והבינו את העולם, ומבינים את העולם הזה, עולם העשייה הרבה יותר מאיתנו.
רואים אנשים, הרבה אנשי עסקים הולכים לצדיקים, שיעצו להם בעסקים. אז הם מבינים טוב, זה לא שהם לא מבינים. אבל רבנו אומר פה, זה עניין אחר. אין להם התחברות והתקשרות והתפעלות מזה העולם. זה נקרא תיקון העיניים. זה שהאדם לא מתפעל, לא מתחבר עם העולם הזה. כי כל העולם הזה הוא מפתה אותנו ואומר לנו, בואו תתחברו איתי. דוגמה לדבר. זה מישהו פעם סיפר לי את הסיפור הזה, אז אמרתי לו, זה דוגמה למעשה מהקפצן העיוור. אדם יכול לשבת, ללמוד תורה, להתבודד, ברוך השם, הוא מרגיש אורות, הוא מרגיש אורות. הוא בא בדיוק טוב, הוא יצא מהבית מדרש, חזר מהשדה, בדיוק איפה שהוא יצא, היה שם מרצדס 2017. יצאו כבר 2016, לא? זה, בתוכניות יש אותם כבר. יצא איזה מרצדס 2017, כסף, ניקלים, ריפוד לא היה, מבריאת העולם לא היה כזה ריפוד. מחשבים שהיו במרצדס הזה, זה בכלל אין מה לדבר. אז שימו לב, מה אדם עושה הרבה פעמים, רואה כזה דבר, אתם יודעים מה הרבה פעמים אנחנו עושים? אני לא יודע אם אתם יודעים, כי עושים את זה לפעמים בלי כוונה, אז לא שמים לב. יש כוונות, יש כוונות גבוהות מאוד בקבלה, זה נקרא הכוונות של יהושע בן נון, הוא הקיף 7 פעמים את חומות יריחו והוא הפיל אותם בכוונות האלה. אדם עושה סביב המרצדס 7 סיבובים, 7 הקפות עם הכוונות של יהושע בן נון. תשאל אותו אחר כך שאלה על המפרט הטכני של הרכב, מהנדס מרצדס לא יכול לעלות יותר טוב ממנו. אומר לך בדיוק, כל סנטימטר במרצדס הוא אומר. זה משל, כן? משל מהחיים. האדם מתפעל. ההתפעלות הזאת, היא מחברת אותנו בעצם עם העולם הזה. מרצדס, מי שיש לו כסף לקנות מרצדס, למה לא? יש פה איזה צירוף מוצלח של כמה פחים, עוד הרכבה של איזה מנוע, ברוך השם, לוקח אותנו בנוחות ממקום למקום. זה לא זאת הבעיה. הבעיה זה ההתחברות של הרגש עם המקום הזה. האדם, היום, הייתי באיזשהו מקום, הטלוויזיה הייתה פתוחה שמה, אז הייתי שמה ברקע איזו תוכנית על אוכל. אנשים, אני לא יודע, זה היה כמעט שעה, רק דיברו על אוכל. יראו מאכלי וסלטי וזה. אז זה כבר לא עניין של אכילה. תשימו לב, זה כבר לא עניין של אכילה. אדם אוכל, אדם רעב, אוכל, בסדר, אין בעיה, תאכל מה שאתה אוהב. אבל לעשות מזה כבר תוכניות והצגות, זה כבר התחברות של הרגש, התחברות פנימית רגשית עם המקום הזה. כל העבודה של היצר הרע הזה, לחבר אותנו רגשית עם העולם הזה. זה כל העולם, זה כל העבודה. זה נקרא הפגם של הראייה התחתונה. ברגע שאנחנו מתחילים להתחבר עם העולם הזה, כמו שלמה רבנו אמר, את הלשון הזאת, שאדם צריך להגיד, הרי אני מחבר ומקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים, כדי לתקן 1,000 אלפי פעמים שאמרנו, הרי אנו מחברים ומקשרים את עצמנו עם כל התאוות של העולם הזה. יש אנשים שהם רואים חבילה של דולרים, זה ממש, זהו, מעין עולם הבא. עכשיו זהו, גן עדן. אתה יודע מה זה חבילה של דולרים? יש אנשים שממש זה, עושים עבודה, הם יכולים כמה לילות, לא לישון, רק מרוב העושר והסימן. הם קיבלו אורות, קיבלו אורות אלוקות. זה הגיע להם חבילה של דולרים. כל זה נמצא בתוכנו, זה מושרש בתוכנו. זה נקרא הפגם של הראייה התחתונה, שאנחנו מתפעלים מהעולם הזה. מה זה עושה? מה זה גורם? זה גורם לנו הסתרה מהראייה הרוחנית. ולכן, רבנו אומר שאחד התיקונים הכי גדולים של האדם, למעשה רבנו אומר, שני התיקונים הכי גדולים של האדם, זה תאוות ממון ותאוות ניוף. מדוע שתי התאוות האלה, זה התיקונים הכי גדולים. כי רבנו מגלה לנו, על ידי שתי התאוות האלה, זה יש להם כאלה כוחות לחבר אותנו עם העולם הזה, עד שהאדם, מי שלא יודע והולך בכל כוחותיו, אחרי התאוות ממון ואחרי התאוות ניוף, הוא כל שנייה ושנייה אומר, הרי אני מחבר, הוא מקשר את עצמי עם כל היורו ועם כל הדולרים שיש בעולם, וכן הלאה וכן הלאה, ועוד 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 התחברויות והתקשרויות למיניהם. שהאדם עשה מסכים, יש לו מסכים, הוא לא יכול להרגיש, להשיג שום דבר מהראייה הרוחנית, מהראייה העליונה. וזה הצער באמת, זה הצער הכי גדול, שאדם לא יכול להתחבר עם הראייה הרוחנית, עם הראייה העליונה, אין צער יותר גדול מזה. מדוע? כי באמת
הראייה הרוחנית פותחת לאדם אופקים, פותחת לאדם הרגשות, השגות, הבנות. זה מחבר את האדם ממקום אחר לגמרי, הרבה הרבה יותר גבוה, הרבה יותר של עושר ותענוג מכל תאוות העולם הזה. אבל זה המלחמה שלנו. המלחמה שלנו זה לא להיגרר אחרי ההסתרה של הראייה התחתונה. לכן התורה אומרת לנו מצווה, זה מצווה מהתורה, אחת המצוות הכי גדולות, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. תדעו לכם, יש יצרה גדול מאוד, עצום, להסתכלות, של הסתכלות, של הסתכלויות, וכל הסתכלות זה לחבר אותנו. לכן המלחמה שלנו זה לא שהצדיק, הקפצן, העיוור, אומר להם אין לי ראייה בזה העולם כלל. לפי זה מה הכוונה אין לו ראייה כלל בעולם? אין לי שום התחברות רגשית עם העולם הזה מצד פירוד, מצד שאני מוצא בו שיש לו איזה משהו מצד עצמו. תראה, נראה שיש לו דברים אחרים, אבל אין לו את ההתחברות של הפירוד עם הדברים האלה. הוא רואה את העולם הזה, הוא לא מתפעל משום דבר בעולם הזה. זה נקרא אין לו חיזוי בעי על מכלל. זה לא שהוא לא מבין את העולם. הוא מבין את העולם, והוא רואה את העולם, ויש לו, הוא יכול לעזור לנו ולייעץ לנו איך להתנהג נכון בעולם הזה. אבל עם כל זה, מה זה נקרא אין לו ראייה בזה העולם? כי הוא רואה את הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. זה סוד הקפצן העיוור, זה סוד הראייה העליונה, שהוא רואה בכל דבר ודבר, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא. אפשר לספר, היה מעשה פעם על רבנו, רבי נחמן מברסלב היה אח, קראו לו רבי יחיאל. שנים רבי יחיאל לא היה בקשר עם רבנו. יום אחד סיפרו לרבי יחיאל, לאח של רבנו, אומרים, אתה יודע, אח שלך נהיה אדמור, מספרים עליו דברים גדולים, ומישהו ממש מהצדיקים הגדולים של הדור. רבי יחיאל היה איש אמת, הוא היה אח צעיר של רבנו, גם זה אח בחור, יש לו מצווה של כיבוד אח בחור, אמר, אני נוסע אליו לשבת, אני רוצה לדעת זה, מה, יש כזה אור אצל אח שלי? אני רוצה להתקרב אליו, אני רוצה להיות חסיד של אח שלי. נסע אליו, זה היה בברסלב, נסע אליו. רבי יחיאל הגיע לרבנו, אז הליל שבת, אז הוא הרגיש, כשהוא הגיע לרבנו, באמת הוא הרגיש איזה אור היה בסעודת שבת, שירי שבת, דברי תורה. אומר, הרגשתי, באמת, באמת, אח שלי, באמת אדמור גדול, רבי יחיאל אמר. ואחרת הוא כבר חיכה בקוצר רוח לסעודת שבת. אמר, בלילה קיבלנו כאלה אורות, שבת בבוקר עוד יותר גבוה. מי יודע לאן נגיע? שבת בבוקר, המנהג של רבנו היה לפעמים שכל הסוחרים היו נכנסים לסעודת שבת עם רבנו. הגיעו סוחרים של סוסים. אומר, רבי יחיאל שומע את רבנו שעה, שעה וחצי. כל הסעודה לא שום דברי תורה, כלום, מה הוא מדבר? כל הסעודת שבת הוא רק מדבר איתם על מסחר בסוסים. הוא אומר, רגע, אני לא מבין מה זה. זה האדמור הגדול. כסעודות שבת, כתוב שכל מילה בשבת, כל מילה בשבת צריך להיות קודש קודשים. אח שלי, שאומרים עליו כאלה דברים גדולים, אתמול בערב גם הרגשתי משהו. הרגשתי שיש פה איזה משהו אצלו. אבל מה זה? איזה מין דבר זה? איך הוא יושב עכשיו מדבר עם סוחרי סוסים, והוא דן איתם ברצינות. סוס כזה, כמה עולה, איפה אפשר לקנות אותו. נכנס איתם בעומק הסוגיות של הסוסים. עכשיו הוא יושב סעודת שבת שלמה, רבי יחיאל, אח של רבנו, שומע את רבנו מדבר איתם רק על סוסים מדבר. הוא שתק, בכל אופן, הוא היה אח צעיר, הוא כיבד אותו מצד האח הבכור, כבר לא מצד אדמור, אבל בסדר, אח בכור, אני צריך לכבד אותו. במלווה מלכה, אחרי מלווה מלכה, אחרי ההבדלה, הוא לא יוכל להתאפק, הוא אמר לו, אומר, אח שלי, תראה, אני רואה, אתה צדיק, אני רואה שאתה צדיק, אבל תגיד לי, איך זה מבזבזים שעה וחצי, שעתיים בשבת, בשיחות על סוסים? אז הוא אומר לו, תגיד, מה שמעת? רבי נשאל את רבי יחיאל, מה שמעת? אמר לו, תשמע, דיברתם על הסוס הלבן, על הסוס השחור, הסוס החום, סוס ערבי, סוס רוסי, באיזה שווקים קונים את זה? מה, עשיתם דוקטורט על סוסים? אמר לו, תשמע, תסגור את התריסים. ככה רבנו אמר לו, תסגור את התריסים. ואמר לו, עכשיו תתחיל להזכיר לי כל דבר ודבר שדיברת איתם. אומר, בהתחלה דיברתם על הסוס הזה. אומר, מה הבנת? אומר, מה יש להבין? דיברתם על סוס. אמר, בוא אני אגלה לך. רבנו התחיל לגלות לו איזה סודות היו לו, איזה כוונות היו לו בשיחות עם הסוסים. רבנו דיבר איתו כל ליל, כל הלילה של מוצאי שבת עד הבוקר, על כל מילה ומילה שהוא שמע בשבת, הוא גילה לו כאלה סודות. ככה רבי יחיאל מספר, הוא נשכב במיטה, עד יום שלישי לא יכל בכלל לצאת מהמיטה, לא יודע בכלל אם זה יום, אם זה לילה, לא הבין בכלל איפה העולם נמצא בכלל. רבנו גילה לו, מה זה הצדיק,
אבל זה שיחות חולין של הצדיק. זה, איך זה יכול להיות כזה דבר? איך, על סוסים? זה נקרא הראייה העליונה. הראייה העליונה זה שצדיקים זכו לראות איך בכל תנועה, בכל תנועה, בכל מילה, בכל הבריאה, יש כאלה סודות. אנחנו לא יודעים כלום. אז השבוע ראינו שפעם אחד באו לרבנו, רבי נתן, ועוד כמה תלמידים, והיה מנהגם להיכנס, הייתה שעה שהם היו נכנסים, רבנו עשה להם תנועת שלחו, הם מאוד, לא היה להם נעים, הם הלכו, יצאו מהבית. עברו כמה שעות, רבנו קרא להם. כשהוא קרא להם, הוא אמר להם, תגידו, מה, צפרו לי קצת מהחדשות. אז היה מלחמה של נפוליון, אז היה באותה תקופה, נפוליון כבש מדינות. אז הם התחילו לספר לו, אמרו לו, אתה יודע, המלך הצרפתי, נפוליון, כובש כך, עושה כך, עושה כך. הוא אומר, זה הסיפור של נפוליון, אתם יודעים מתי סיפרו את הסיפור הזה? זה סיפור משנים קדמוניות. זה סיפור בתורה עתיקה סתימה. והתחיל לגלות להם כאלה סודות על כל תנועה ותנועה של נפוליון. אז הצדיקים רואים את כל הפנימיות, את כל הרוחניות שיש בכל דבר ודבר, כי כל זה, זה נקרא סוד הראייה העליונה. זה לראות את הפנימיות ואת את הקדוש ברוך הוא, את סודות ההנהגה בכל דבר ודבר. לכן הם רואים בכלל דברים אחרים לגמרי. הצדיקים לא רואים מה שאנחנו רואים. אנחנו רואים, אנחנו מבינים, הנה זה קפה, זה שולחן, זה שניצל טוב, אנחנו יכולים גם להגיד, להעיד על השניצל, שזה שניצל טוב. אנחנו רואים, מחוברים עם העולם הזה. אבל הצדיקים בכל דבר ודבר רואים את השורשים העליונים, הם רואים את הסודות. לכן, התיקון, זה אומר הצמח צדק, הצמח צדק זה היה הנכד של בעל התניה, היה אדמור, אחד מאדמורי חב"ד, היה גאון גדול. אז אומר הצמח צדק, הוא כותב בספר שנקרא דרך מצוותיך, הוא אומר שמשה רבנו כל ימי חייו רצה רק לשנות מצווה אחת של התורה, ובזה הוא רצה לתקן את כל העולם. איזה מצווה הוא רצה לשנות? אנחנו אומרים, היסוד של מצוות האמונה זה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה רצה משה רבנו לעשות? ראה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. להעלות את כולנו ממדרגת השמיעה למדרגת הראייה. ככה זה יהיה לעתיד לבוא. לעתיד לבוא, יבוא משיח צדקנו, הוא יסיר את המסך. ברגע אחד יסיר את המסך, פתאום נראה דברים אחרים לגמרי. כתוב שבאלף השביעית יהיה שבת, נשמור שבת. באלף השביעית כולם ישמרו שבת. כל עם ישראל ישמרו שבת. אבל לא נלמד הלכות שבת. ונשמור שבת ולא נלמד הלכות שבת. איך נשמור שבת אם לא נלמד? אז שמעתי פעם, אחד הצדיקים שהוא אמר, בשבת אסור לקטוף דבר מחובר לקרקע. תפוח אסור לקטוף אותו, תפוח על העץ אסור לקטוף אותו. היום צריך ללמוד. ללמוד הלכות שבת, אסור לקטוף דבר מחובר לקרקע. באלף השביעית, אדם יבוא לתפוח. לא לומדים הלכות, אז הוא לא יודע הלכות. הוא יבוא לתפוח, אז הוא יראה שכתוב מעל התפוח, באותיות של אור, אסור לקטוף אותי בשבת. אנחנו נראה את השורש הרוחני של כל דבר ודבר. לכן נלמד תורה, נלמד את התורה הרוחנית, את הסודות, את הפנימיות. זה, לכן כתוב, אז זו שהגמרה אומרת, חכם רוצה לקרוא לחכם, בוא תשמע, בוא תדבר איתי דברי תורה, בוא תשמע, יש לי משהו להגיד לך. איך פונים, בלשון הגמרא, איך החכמים פונים אחד לשני? תא שמע. תא שמע זה בארמית, בוא תשמע. תא זה בוא, בוא תשמע. ככה זה פונים בגמרא. בוא תשמע, זה הפשט של התורה. זה התורה של העולם שלנו עכשיו. בזוהר הקדוש, זה התחלת גילוי. הראייה הרוחנית שתהיה לעתיד לבוא, שחכם פונה לחברו, איך הוא פונה אליו? הוא לא אומר לו תא שמע, מה הוא אומר לו? תא חזי, בוא תראה. מכיוון שזה סודות התורה, הזוהר, זה הפנימיות וזה סודות התורה, החכמים היו פונים אחד לשני, בוא תראה. כי בתוך הזוהר יש התחלת גילוי, ההתחלה של הגילוי של הראייה הזאת, שנקראת הראייה הרוחנית. וזה מה שאומר להם הקפצן העיוור. הקפצן העיוור אומר להם, באמת, אתם חושבים שאני עיוור, אבל אין אני עיוור כלל, אלא שאין לי פגם בראייה התחתונה. אני לא, הראייה התחתונה, אין לי שום פגם בזה. אני יושב רואה את הפנימיות, את הרוחניות, את האלוקות שיש בכל דבר ודבר. אבל פה מתעוררת שאלה. פה מתעוררת שאלה. בסדר, הסברת לנו שיש לך ראייה רוחנית, אתה רואה, יש לך את הראייה העליונה, ותיקנת לגמרי את הראייה התחתונה. אבל יש פה שאלה.
מדוע כל העולם חושבים שאתה עיוור? כי הוא אומר להם, אתם סוברים שאני עיוור, ובאמת אין אני עיוור כלל. למה הם סוברים שהוא עיוור? אומר רבנו פה נקודה מאוד עמוקה. אותם צדיקים שזכו לכזאת שלמות, כי הקפצן העיוור זה שלמות, לזכות בשלמות לראייה עליונה, זה בוודאי שזה רק יחידים בדורות זכו לזה. זה יוסף הצדיק, לכן כתוב על יוסף הצדיק. מה הברכה של יעקב אבינו ליוסף הצדיק? אומר לו, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. עלי עין, עלית על העין העליונה. זה עלי עין. שיוסף הצדיק עלה לראייה של העין העליונה. יוסף הצדיק, משה רבנו, ועוד ועוד צדיקים במשך הדורות. אומר רבנו, תדע, שכל צדיק שזכה לשלמות כזאת היא, בהכרח העולם, כולל צדיקים גדולים, לא יבינו אותו ולא ישיגו בו. ולא רק שלא יבינו ולא ישיגו בו, עוד יגידו שהוא עיוור. זאת אומרת, איפה שהוא שלם, יהיו סבורים שהוא פגום בדבר הזה. כי אי אפשר להשיג את השלמות הזאת. לכן, אומר רבנו, אפילו צדיקים גדולים יכולים לחלוק על הצדיק השלם. כי הם לא משיגים את המקום שלו, הם לא משיגים את המדרגה שלו. זה הסוד שרואים, האחים של יוסף מוכרים אותו להיות עבד, בכלל הם רצו להרוג אותו. עוד ראובן הציל אותו. אם לולא ראובן, אז הם היו הורגים אותו. כי למה ראובן ידע את הטעות? ראובן הוא היחידי שהשיג את הטעות. למה הוא השיג את הטעות שלהם? באמת יוסף הוא הצדיק השלם. והאחים שלו הם גם צדיקים מאוד מאוד גדולים. אבל הם לא השיגו מי זה הצדיק השלם. כך אומר רבנו הארי הקדוש. מי כן ידע להציל את יוסף? האח הבכור. מאיך קראו לנו האח הבכור? ראובן. מה זה ראובן? ראו בן. הוא יכל לראות ראובן. בגלל שהוא נקרא על שם הראייה. זה לאה קרא לו, ראו בן, ראו שבא לי בן, זה הבן הראשון שלה, לכן היא קרא לו ראו בן, זה השם הראייה. כיוון שלראובן גם היה את סוד הראייה העליונה, לכן הוא ידע להציל את יוסף, אז הוא הציל אותו, אבל מכרו אותו להיות עבד. כזאת היא מחלוקת, כזה צער שציירו את יוסף כל כך הרבה שנים, למה? כי הוא נקרא הצדיק השלם, אז אפילו צדיקים גדולים לא משיגים אותו. נמשיך הלאה, מי זה הצדיק השני שהיו עליו הכי הרבה מחלוקות? וזה פלא גדול מאוד, משה רבנו. משה רבנו מסכן, 40 שנה, הנהיג את עם ישראל. מה עם ישראל עשו למשה רבנו? זה בלשון הכי פשוטה, 40 שנה שיגו אותו. שיגו את משה רבנו. משה רבנו הוציא את עם ישראל, זה עם של עבדים במצרים. משה רבנו מגיע, 10 מכות, קריאת ים סוף, מלחמת עמלק, נתן להם את התורה. 40 יום אחרי מתן תורה, עשו עגל, נגד דעת משה. נו, בסדר, לא היה שם, התבלבלו וכן הלאה. לא עברו כמה חודשים, בסך הכל שנה אחרי מתן תורה, שנה אחרי מתן תורה, משה רבנו שולח את המרגלים. המרגלים חוזרים מארץ ישראל, אומרים לו, משה, זה לא כמו שאתה אומר, זה לא בדיוק ככה, לא יודע, אתה צדיק, אבל אתה מבולבל קצת בעניין של ארץ ישראל. עוד לא הגיע הזמן להיכנס לארץ ישראל, חולקים על משה רבנו. נהנשו, המרגלים נהנשו על זה שהם רכו על משה רבנו. לא עוברים חודשיים, קורח עושה מחלוקת על משה רבנו. מה קורח אומר למשה רבנו? קורח אומר למשה רבנו, משה, כל מה שאתה מנהיג אותנו זה מהגאווה שלך. איך אפשר להגיד כזה דבר? קורח, אתה לא ראית את כל הניסים שמשה עושה? אתה לא ראית, לא שמעת באוזניים שלך לפני שנה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, פרחה נשמתך, לא יכולת להחזיק מעמד. אמרתם למשה רבנו, תדבר אתה איתנו, שלא ידבר איתנו השם, אנחנו לא יכולים להחזיק מעמד. אתה ראית את משה עולה רבנו עולה ל-40 יום, מוריד את התורה לעם ישראל. איך אתה עכשיו בא למשה רבנו, אומר למשה רבנו, משה, כל ההנהגה שלך זה גאווה. ולא רק זה, קורח משך אחריו 250 ראשי סנהדראות. זה היו צדיקים מאוד גדולים, אנשים גדולים מעם ישראל, הצליח לשכנע אותם שמשה רבנו, כל ההנהגה שלו זה מגאווה. איך זה יכול להיות כזה דבר? זה פלא גדול הדבר הזה. לא רק זה, אומר המדרש, לאחר מכן, לא פחות ולא יותר, במה חשדו את משה רבנו? באשת איש. היו אנשים, ככה המדרש אומר, אמרו, היו נשים הולכות לשאול שאלות את משה רבנו, הרב, אז זה הרבה שלנו, משה רבנו. היה להם כל מיני שאלות, בלכות נידה או בבשר וחלב, עכשיו קיבלנו את התורה, לא יודעים את כל ההלכות. עכשיו, מי קיבל את התורה? מי יודע? משה רבנו. היו הולכים לשאול. אישה הייתה הולכת לשאול את משה רבנו שאלות. הייתה חוזרת, בעלה היה אומר לה, בואי תשתי מי סוטה. אני רוצה לראות הוכחה וראיה שלא נאפת.
זה, זה צריך להיות משוגעים לגמרי להגיד כזה דבר. אבל זה רואים, זה רואים, זה מה שרבנו אומר לנו פה, את גודל ההסתרה שיש על הצדיקים האלה. ככל שהצדיק יותר שלם, כך יש עליו יותר ויותר הסתרה. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו ברוך השם, אין לנו על מי לחלוק, אנחנו כל כך לא מבינים כלום, אז ברוך השם, צריך להיות קצת יותר חכם מאיתנו כדי לחלוק. ברוך, אז זה הקדוש ברוך הוא עשה לנו טובה, לקח לנו את השכל, אין לנו בכלל על מי לחלוק. אבל מה אנחנו צריכים לדעת? אנחנו צריכים לדעת שהעצות והתורה שהצדיקים מגלים לנו, זה, צריך לדעת, שרבנו נותן לנו עצה, נותן לנו, מראה לנו את הדרך, מבהיר לנו, זה ממש כאילו הקדוש ברוך הוא דיבר איתנו. צריך לדעת, מאיפה אנחנו לומדים כזה דבר? כתוב בתורה. מי חלק על משה רבנו? זה שכחנו להגיד. איזה צדיקים חלקו על משה רבנו? מרים, מרים הנביאה, אחת הנשים הכי צדיקות בכל הדורות. היא באה ותדבר, מרים אודות האישה הכושית אשר לקח משה. מרים הנביאה, הצדיקה הכי גדולה, האחות הגדולה של משה רבנו, היא מדברת עליו לשון הרע. אומר להם הקדוש ברוך הוא למרים ולאהרון, איך העזתם לדבר במשה עבדי, שנאמן בכל ביתי פה אל פה אדבר בו. הפה שלו זה הפה שלי. הקדוש ברוך הוא מעיד את זה, זה כתוב בתורה. פה אל פה אדבר בו. כשמשה רבנו מדבר, אז משה רבנו זה השכינה ממש מדברת מתוך גרונו של משה רבנו. אז זה אומר רבנו שאנחנו צריכים לדעת שהצדיקים מדברים איתנו, כמובן, לדעת איך לקבל את זה, איך להתנהג עם זה נכון, אבל למעשה הדיבורים של הצדיקים איתנו זה ממש הדיבורים של הקדוש ברוך הוא. שרבנו אומר, נקודה של דיבורים עם השם, רצונות, התקשרות עם הצדיק, לנסוע לצדיק בראש השנה, כל זה צריך לדעת שלפי האמת, פה אל פה אדבר בו. זה הקדוש ברוך הוא ממש מדבר איתנו את הדיבורים האלה. וברגע שאנחנו זוכים להתחבר, מה עושה הצדיק? הצדיק לאט לאט מעלה אותנו אל הראייה העליונה. הצדיק נותן לנו את הכוח הזה, את הכוח של הראייה הזאת. לכן כתוב, יש גמרא, הגמרא מספרת מעשה ברבי שמעון בר יוחאי, וכולם מקשים על הגמרא הזאת. רבי שמעון בר יוחאי יצא מהמערה, מי גדול לנו כמו רבי שמעון בר יוחאי? הוא הוריד את הזוהר הקדוש, גילה את כל הסודות של התורה, שרבי שמעון בר יוחאי בעצמו אומר, בהתגלות החיבור הזה, הזוהר, העם ישראל יצא מהגלות ויזכה לגאולה. היום אדם נוסע למירון, מרגיש איזה צדיק של, שהוא כולו אהבת ישראל. כל הישועות היום, אדם יכול להמשיך במירון. אז הגמרא מספרת שם, במסכת בשבת, הגמרא אומרת שיום אחד, רבי שמעון בר יוחאי, הקפיד על מישהו, וגם ההקפדה הייתה על משהו שהוא עשה בשוגג. אותו אחד עשה איזה טעות, אבל עשה את זה בשוגג. אז אומרת הגמרא, ונתן בו עיניו ועשאו לגל של עצמות. כולם אומרים, מה רבי שמעון, מה אתה הורג בני אדם? מה, הקפדת עליו? אתה הורג אותו? אבל באמת, הפירוש של הגמרא זה פירוש אחרת לגמרי. מה כתוב? ונתן בו עיניו ועשאו לגל של עצמות. ונתן בו עיניו, רבי שמעון בר יוחאי נתן לו, לאותו יהודי, נתן לו את העיניים שלו. תראה גם אתה, תתחיל להתחבר עם הראייה העליונה. ואז עשאו לגל של עצמות. מה זה גל של עצמות? גל זה מלשון לגלות. עצמות זה העצמות. התחיל לגלות לו את העצמות שלו, התחיל לגלות לו מי אתה. הצדיק נותן לנו את העיניים שלו, שאנחנו נראה בעצם את הפנימיות, את העצמות שלנו. מי אנחנו? לכן אדם נוסע לרבי שמעון, ליוסף הצדיק, נוסע לרבנו. אז רבנו עושה אותנו, נותן לנו את העיניים שלו, ועושה אותנו גל של עצמות. גל של עצמות, הוא מתחיל לגלות לנו בעצם את הפנימיות שלנו. מי אנחנו באמת? בלי הצדיק, אנחנו רק בריאה התחתונה. אבל הצדיק נותן לנו את העיניים שלו. לכן זה הלשון של הגמרא, נתן בו עיניו, רבי שמעון בר יוחאי. זה הצדיק האמת, שנותן לנו את העיניים שלו, ועל ידי העיניים שלו, אז אנחנו זוכים להתחיל לראות את הראייה הרוחנית. לכן, ככל שאדם זוכה יותר ויותר להתקרב אל הצדיק, יותר ויותר לקיים את העצות, זוכים לנסוע לרבנו, אז עם הזמן הצדיק נותן לנו את הראייה, מתחיל לתקן לנו את הראייה התחתונה,
תיקון הראייה התחתונה זה לדעת לא להתפעל מהעולם הזה. זה צעקו עליך, הסתרה, נפלת, קמת, זה עולם הזה, בסדר, צריך לפעול בו, אבל לא להתחבר עם התפעלות, לא להיות עצוב מהעולם הזה, לא להתרגש מהעולם הזה, כמובן זה דרך ארוכה, זה דרך ארוכה מאוד הדרך הזאת, אבל בהתקשרות שלנו עם הצדיק, לאט לאט הוא נותן לנו את זה לצאת מהעולם הזה. זה אפשר לראות. אז האדם, לפני שהוא מתקרב לצדיק, אז רק אומרים לו איזה משהו, רק הייתה איזה בעיה קטנה. שלושה ימים הוא שוכב במיטה, לוקח כמה כדורי הרגעה, רק לעבור בשלום את הימים האלה, את המשבר הזה. אז כשאדם מתחיל להתקרב לצדיק, אז הצדיק אומר, בסדר, סקרה בעיה, מה אכפת לך? מה, אתה בראת את העולם? הקדוש אומר לה, הצדיק אומר לאדם, האדם מתחיל לגלות לנו, יש בורא לעולם, מה אתה אומר? אתה אחראי על כל העולם? אז היה כזאת וכזאת בעיה. מה, מי אמר לך שזה בעיה שלך שיש כזאת וכזאת בעיה? יש פה בעל הבית לעולם. אז זה, הצדיק מתחיל לרפות אותנו, כי כל המחלות של הנפש שיש לאדם זה מחמת שהאדם יותר מדי מקושר ומתפעל ממצבי העולם. אבל שאדם יודע להתנתק בהתנתקות נכונה, זה לא שאדם לא אכפת לו, הוא לומד להסתכל על הדברים בעיניים אחרות. יש לו הרבה יותר שלוות נפש, הייתה בעיה, בסדר. לפני שהוא קיבל את הדעת הזאת, הוא כולו היה סוער, רגשות, עצוב, מדוכא, היה הולך לעשן עשבים, לקחת כדורי הרגעה, לשתות כמה בקבוקי ויסקי, רק לשכוח בכלל שהיה את הזה. אחרי שאדם מתקרב לצדיק, הוא אומר, מה אכפת לי? בסדר, הייתה פה בעיה. אם אני אוכל, אני אעזור בשמחה, אני תמיד שמח לעזור. אם אני לא יכול לעזור, אז זה כנראה לא הבעיה שלי. זה כנראה הבעיה של הקדוש ברוך הוא. וזה רפואות הנפש. הדבר הזה בדור שלנו, הזכרנו, זה מישהו בנסיעה האחרונה לאומן, מישהו אמר לי שם, פגש אותי, אומר לי, אתה יודע מה המצב היום במדינה? הוא אמר לי, שמעתי שאתה אומר בשיחה, 60% במדינת ישראל משתמשים בתרופות הרגעה. אז הוא אמר לי, אני רוצה להשלים לך את התמונה. כלומר, 60% בתרופות הרגעה, 30% מהשנים הסבים, נשאר 10% ברסלב בעולם. כדי להישאר קצת בשפיות, בכל מה שקורה היום בעולם, צריך את העיניים של הצדיק. הצדיק נותן בנו את העיניים. מתחיל לגלות לנו, לעלות אותנו מהראייה התחתונה. כי באמת, אצלנו זה לשלב את שתי הראיות. אנחנו לא יכולים בבת אחת לעלות לראות מה שרבי שמעון ראה, מה שרבנו ראה. אי אפשר ככה ברגע אחד. אבל להתחיל להאיר בתוך הראייה התחתונה את הראייה העליונה. להתחיל להבין, יש בורא לעולם, יש פה השגחה, יש פה הנהגה. אתה לא הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך אומר לנו, אתה לא הקדוש ברוך הוא. מה אתה לוקח כל כך ללב? אם אתה היית בורא את העולם והייתה פה בעיה, זה בעיה שלך. אבל זה לא בעיה שלך, זה בעיה שלי. אז זה מתחיל לרפות את הנפש של האדם, הדבר הזה. שאדם יודע לא לקחת יותר מדי ללב. היה איזה יהודי, לפני כמה ימים. הוא בא והיה, הוא בדרך כלל יהודי מאוד שמח. יום אחד הוא בא אליי, ראיתי, חשכו פניו. אמרתי לו, שאלתי אותו, מה קרה? הוא אומר לי, תשמע, כך וכך, יש לי בעיה עם שני בנים. אמרתי לו, אחר כך, בסוף השיחה אמרתי לו, אני מברך את כל עם ישראל שאין להם בעיה כמו שלה יש לך עם הבנים שלך. זה בעיות, זה נקרא, אנחנו קוראים לזה בעיות של עשירים. אבל בסדר, אבל הוא הרגיש לא טוב. אז כך וכך הם עושים, כך וכך הם מתנהגים. אמרתי לו, תגיד, אתה עשית את ההשתדלות בחינוך שלהם? הוא אומר, מה זה עשיתי השתדלות? אתה יודע, אומר, כמה תפילות, כמה השתדלתי. אז אמרתי לו, מי כאן ואילך, מה אכפת לך? מה, זה העניין שלך? אומר, מה זאת אומרת? זה הבנים שלי. נכון, זה הבנים שלך, אבל אל תשכח, לפני שהם הבנים שלך, יש מישהו שקודם אליך בקשר אליהם. אמר לי, מי זה? אמרתי לו, הוא, הקדוש ברוך הוא. הוא ברא אותם, לא אתה בראת אותם. נכון, אתה הולדת אותם, גידלת אותם, נכון. אבל אל תשכח, יש פה מישהו שהוא לפניך קודם באחריות שלו. אתה עשית את שלך, עשית את ההשתדלות שלך, וגם אחר אתה עשית את ההשתדלות שלך. מי כאן ואילך? מה אכפת לך? אתה לא בורא עולם. אנחנו נבראים, אמרתי לו, הזכרתי לו. אנחנו נבראים, אנחנו לא בוראים, אנחנו לא הקדוש ברוך הוא. אנחנו עושים את מה שבידינו, לא נתעצל ותמיד נשתדל לעשות את הכי טוב, לא הלך, לא הצליח, זה כבר לא הבעיה שלך. כשאדם יודע את זה, כשאדם יודע את הנקודה הזאת, צריך לדעת, רוב מחלות ומצוקות הנפש בדור שלנו, זה שלא יודעים את הנקודה הזאת. שוקעים בתוך, אך ורק בתוך הראייה התחתונה, לא יודעים לשלב את ההסתכלות הזאת של קצת
לעלות מעלה, קצת לעלות, לראות קצת את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, והאדם כבר מתחיל לקחת על עצמו, על הלב, על הלב, אחרי כמה זמן אדם יכול ככה ללכת? אחרי שבוע החזיק מעמד, אחרי שבוע אמר לחבר שלו, אתה יודע, יש לך איזה, איזה כדור, איזה כדור הרגל לתת לי? בקצב הזה, אחרי שלושה חודשים, הוא כבר הולך עם זה, עם שק של כדורי הרגעה, הוא כל שנייה רק לוקח כדור הרגעה. הוא בא בנו ואומר לנו, תחייך, זה לא עניין שלך, זה לא הבעיה שלך. אותו יהודי, אמרתי לו את כל הדברים האלה, אז הוא התחיל לרקוד, התקשר לבנים שלו, אמר, כזה, ככה זה היה, אני אוהב אתכם, מחילה שכעסתי עליכם, עבר את זה בשנייה אחת, עבר את הכל. זה נקודה מאוד חשובה. זה מה שהצדיק, זה מה שהגמרא אומרת, רבי שמעון בר יוחאי נתן בו את עיניו, נתן לו את העיניים שלו. הצדיק נותן לנו את העיניים שלו, מתחיל לעלות אותנו קצת מעל פני הקרקע, להבין שכל העולם הזה יש לו בכלל חשבונות אחרים לגמרי, לגמרי. אנחנו באמת לא מבינים כלום. אנחנו צריכים תמיד להשתדל לעשות טוב, לתקן מה שביכולתנו. אבל מה שלא ביכולתנו, צריך לדעת, זה בכלל לא החשבונות שלנו, אנחנו לא מבינים בזה כלום. יש פה חשבונות של הקדוש ברוך הוא, שהוא מנהיג את העולם. ולכן, איפה שלא שייך לנו, אנחנו צריכים ללמוד, לא לקחת ללב. זה מה שהשם רוצה, אבא, זה מה שאתה רוצה, בוא נחייך, נמשיך הלאה, הכל בסדר. למה זה, מה הבעיה? אם אתה הקדוש ברוך הוא, ואתה כתבת ספר בראשית, ואתה אמרת בהר סיני, אנוכי השם אלוקיך, תשמע, אם יש פה בעיה בעולם, יש לך בעיה. אבל מכיוון שאנחנו לא הקדוש ברוך הוא, אנחנו נבראים, ואנחנו לא בורים, צריך לדעת את זה. זה נקודה מאוד מאוד גדולה של רפואת הנפש, הדבר הזה, הנקודה הזאת. לדעת, למסור לקדוש ברוך הוא את האחריות. היום אומרים תמיד משל, חצי משל, חצי בדיחה על הדבר הזה. היה איזה יהודי, הלך בדרך עם שק מאוד כבד. עבר מישהו עם עגלה, ראה אותו, ריחם עליו. אמר לו, יהודי, לאן אתה צריך להגיע? אמר לו, לכפר זה וזה. אמר, בוא, אני נוסע לשם, אני אקח אותך. או, זה ישר כוח, תודה רבה, איזה צדיק אתה. עלה על העגלה. עכשיו, זה שלקח אותו, רואה אותו, יושב על העגלה, יש שם הכיסא נוח, הוא יושב על הכיסא, הוא יושב והשק על הכתפיים שלו. אמר לו, למה אתה לא מוריד את השק מהכתפיים? הוא אומר, שמע, לא נעים לי, לקחת אותי וזה, אתה לוקח אותי לכפר, לא נעים לי להוריד את השק. אמר לו, מה ההבדל? הבעל העגלה אומר לו, מה ההבדל? תוריד את השק, שים אותו. לסוס זה כבר לא אין הבדל, אם זה על הכתפיים שלך או לא. זה משל. הנמשל הוא שאנחנו שמים שקים כבדים על הכתפיים שלנו, ולא יודעים שיש פה בעל הבית שאומר לנו, בואו תעלו על העגלה, אני אקח אתכם. טוב, כבר התחלנו לעלות על העגלה, אנחנו עדיין לוקחים אחריות על עצמנו. הקדוש ברוך הוא אומר, תורידו את האחריות. זהו, אתה על העגלה שלי. אתה נמצא בתוך המהלך של האמונה. תוריד את זה קצת על הרצפה, שים את זה, תראה, הכיסא נוח, העגלה הזאת, זה סוסים של סודות, של רבי לחמן. תרגיש נוח, תרגיש טוב, אתה רוצה, אני גם אכבד אותך בשתייה. אז זה הנקודה, זה מה שרבנו אומר. הקפצן העיוור מאיר את הראייה העליונה בתוך הראייה התחתונה. זה לשתף את האמונה, את האלוקות, את הראייה הרוחנית בתוך הראייה של העולם הזה. ובאמת, בזה נמצא כל העושר של האדם, כל השמחה של האדם. בלי זה, האדם הוא אומלל הכי גדול בה. כל העולם הזה, למה האדם אומלל? כי כל העולם הזה זה שבירה. המהות של העולם, זה כתוב בספרי הקבלה, מהות העולם זה שבירה. זה צריך לדעת, אנשים מתוסכלים. התאמצתי, עשיתי כל כך הרבה, מסרתי את הנפש חודשים על עניין מסוים, הצלחתי. הלכתי לישון מאושר, קמתי בבוקר, 10 בעיות חדשות ירדו לעולם. לא, צריך לדעת דבר עמוק, זה המציאות של העולם. אז זה כתוב, רבנו אריה הקדוש אומר, העולם הזה נקרא בקבלה עולם השבירה. כל שנייה יהיה לך שבירה חדשה, לא יעזור לך שום דבר. אז מה נעשה? אז אומר, זה מה שרבנו אומר. תמסור את כל ההנהגה הזאת לבורא. איך אתה מתקן את השבירה של העולם הזה? שתדע שאתה לא יכול לתקן. תעשה את ההשתדלות שלך, אבל תמסור למי שכן יכול לתקן, אז הוא יתקן לך את השבירה של העולם הזה. והתיקון הוא איך להסתכל על הדברים. זה נקרא תיקון הדעת. זה תיקון הראייה העליונה, להאיר את הראייה העליונה, לשתף את הקדוש ברוך הוא בכל הנהגת העולם, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יגאל אותנו ברחמים וחסדים גדולים.